חברים וחברות, זאת שוב אורלי מ-972 Education, והיום אני רוצה להראות לכם כלי AI נחמד מאוד, ממש משהו קליל ונחמד שעוזר לנו לייצר שאלונים קצרצרים, עד עשר שאלות, משהו כזה, השם שלו זה קונקר. אנחנו, אני כבר משתפת מסך ואסתיר אה, את עצמי אה, כך שלא אפריע להדרכה, לה, אה, אז הנה זה הכלי. אה, רק רגע. הכלי נקרא conquer.ai כמו שאתם רואים כאן. Uh, אתם, uh, הכלי הזה הוא כלי חינמי, אפשר להיכנס אליו ואפשר uh, להירשם עם החשבון שלכם. Uh, הוא, הוא יוצר שאלונים, כמו שאמרתי, שאלוני uh, רב ברירה. Uh, אני כבר uh, הכנתי כאן uh, שאלון, שאלונים, כמה שאלונים, הכנתי שאלון לפסח והכנתי איזשהו שאלון ל... Uh, ליום ירושלים, אבל אני אראה לכם, בואו נלך קודם כל לשאלון של פסח. אז למשל כאן אפשר ליצור את השאלונים בעברית כמובן. לחצתי, כתבתי את הנושא, אתם תראו שיש כאן שלושה שלבים, אתם מכניסות או מכניסים את הנושא, ואז אתם מעצבים את השאלון כרצונכם, ובשלב השלישי אתם פשוט לוחצים על generate, צור את השאלון, והוא ייצור את השאלון לפי איך שיצבתם, עשיתם את השאלון כרצונכם. אז בואו נלך ונראה. זה השאלון, אני תכף אעשה את זה שלב שלב איתכם ביחד. אבל להגיד לכם את האמת, השאלון, ה-AI הזה בעברית הוא לא מאה אחוז, זה תמיד תמיד כמו כל כלי AI שאני משתמשת בו בעברית, אני תמיד תמיד עוברת ובודקת אחרי ה... התוצר, מה שיצא, אני תמיד מסתכלת, בודקת האם העברית היא תקנית, האם העברית היא נכונה, האם התוצאות, התשובות נכונות וכולי, ורק אחר כך אני משתפת את זה עם התלמידים שלי, עם הלומדים שלי, אז אני ביקשתי שהוא ייצור לי שאלון על פסח. הילדים, התלמידים יחזרו אחרי חופשת הפסח ואני יכולה לעשות איזושהי הערכה מעצבת או הערכה מסכמת לגבי הנושא. אז לא עשיתי שום דבר, באמת, לא הכנסתי לו אפילו שום טקסט או שום דבר, ביקשתי, רק רק כתבתי לו את הנושא, פס אובר, לחצתי נקסט, כתבתי איזו... איתה, אני לא אלחץ שוב משום שזה לוקח לי את ה... קרדיטים שיש לי, אתם תראו שהוא חינמי, אבל יש עד אה, עשרה שאלונים בכל חודש. נדמה לי שזה מתחדש, אה, אז אה, אה, זה מה שזה יצר. מהו המקום ההיסטורי שבו התרחש אה, הפסח, אז אני, אה, וזה גם נותן את התשובות כבר. ומה שטוב בשאלונים אה, האלה זה שהוא גם נותן פידבק. אה, לתלמיד. אם התלמיד ענה התשובה לא נכונה, אז הוא נותן פידבקס. אוי, לא בדיוק, אופס, לא בדיוק. התשובה הנכונה היא כך וכך. איזה שם נוסף יש לחג, לחג הפסח, חג, הפ... חג המצות. אתם תראו שיש כאן את חג הפסחא, אז הוא קצת ככה מערבב פה ב... את החג הנוצרי גם. Uh, וכאן uh, השאלה היא באנגלית, אבל התשובות כאן הן uh, בעברית, אז uh, צריך uh, להתאים את השאלה, uh, את התשובות. מהי הסיבה לאכילת מצות? אז כאן יש uh, Select the two correct answers uh, וגם פה. את, 하, את השאלון הזה, מה, ש, uh, מה שטוב פה, אפשר לשתף עם התלמידים, או אפשר להעביר את זה, תראו, אפשר להעביר את זה ישר לגוגל פורמס, שזה מה שעשיתי, העברתי את זה לגוגל פורמס, או שאפשר לשתף אותם בקישור, אפשר לשתף את השאלון הזה כקישור. או כברקוד, אפשר לשתף אותם את הקישור הזה, ואז הם יענו אה, על טופס אה, כזה, הטופס אה, המקורי, ואפשר לש, אה, לשלוח להם ברקוד והם אה, יענו על הטופס, אה, יסרקו את השאלון ויענו. יסרקו את הברקוד ויענו על השאלון. אני אה, בחרתי, אה, אה, ואפשר גם אה, אה, להדפיס, פשוט אה, ללחוץ על זה. Eh, ללחוץ על print question sheet וזה eh, ייתן לי את התוצר כ-PDF ואני אוכל eh, פשוט כבר eh, הנה ככה זה ייראה אני אוכל להדפיס את זה ללומדים שלי eh, אבל אני היום בימינו לא רואה צורך אלא אם כן eh, אתם תחליטו שזה חשוב לכם שהם יענו על דף. Uh, היום בימינו של uh, ימי המחשבים uh, והאייפדים, אני חושבת שהגוגל פורם uh, הוא uh, נהדר. אני אראה לכם עוד uh, משהו שעשיתי uh, על יום ירושלים. ביומי, uh, בנושא הזה, מה שעשיתי זה... Uh, הלכתי לאתר עצמו ונכנסתי ל... עם החשבון שלי, הכנסתי יום ירושלים, לחצתי נקסט ואתם תראו כאן שיש לכם כאן אפשרויות או לעשות שאלות רב ברירה, אפשר לערבב את השאלות, read and respond, לקרוא ולענות ו/או fill in the blank. יש כאן אפשרויות של בין חמש שאלות לעד עשר שאלות. אם אתן רוצות לשדרג ולשלם על המוצר הזה, אז אפשר לשדרג ולקבל יותר מעשר שאלות, עד עשרים שאלות. אני eh, כרגע לא רואה eh, שום צורך eh, לש, לשלם על הכלי הזה עד שאני לא אראה שהוא ממש ממש מוצלח. העברית שלו eh, לא מאה אחוז כאמור. יש, eh, צריך לאבד את, ה, את התוצרים. החלטתי שאני רוצה... Eh, אני אפשר להגיד לו לאיזה כיתה אני הולכת, עם איזו כיתה אני הולכת לעבוד ועם איזו שפה. אז כמו שאתם רואים, יש כאן המון המון שפות, אני כמובן בחרתי בעברית, וכאן אני יכולה להכניס לו איזשהו טקסט שעליו אני רוצה שהוא ישאל את השאלות. אם אתן זוכרות, באחד, מ, או זוכרים, באחד ממפגשי שפה לספה, דיברנו על הכלי AI שנקרא דיפיט. גם אליו יכולנו להכניס איזשהו טקסט, והוא גם כן יצר לנו שאלות. דיפיט היה קצת יותר משוכלל מהבחינה הזאת, וגם magic school. גם הוא קצת יותר משוכלל, אבל אם אתם רוצות ככה משהו מהיר, קליל, בשלוף, אז אני... הכלי הזה הוא ממש, ממש נחמד. אז בואו תראו מה עשיתי. נכנסתי לגוגל דרייב שלי ורציתי לחפש, נכנסתי לתיק שלי של יום ירושלים ורציתי לבחור לי איזשהו טקסט מידע ככה מכין לקראת יום ירושלים וראיתי שיש לי כאן מידע על יום ירושלים לכיתות ג' ד'. שנראה לי שהוא יהיה נחמד גם לתלמידים קצת יותר בוגרים שלי. אני מזכירה לכם שהלומדים שלי הם לומדי שפה שנייה. ומה שעשיתי, העתקתי את הטקסט הזה, עשיתי לו קצת אדפטציות, שיניתי כמה מילים פה ושם, כי יש כאן כינוי, קניין חבור, שנראה לי שהיה קצת קשה מדי בשבילם. פשוט העתקתי את הטקסט. as is, והלכתי למקום שבו, אה, הנה כאן, והדבקתי את הטקסט, איבדתי אותו. מה שכן ניסיתי לעשות, ואני כבר אומרת לכם מראש, שניסיתי לנקד את הטקסט. הוא לא הצליח לקרוא את הטקסט המנוקד והייתה בעיה עם לג'נרט שאלות לטקסט מנוקד אז eh, אני כבר eh, אומרת לכן eh, ולכם eh, אל, תבזבזו, אל תבזבזו את הזמן eh, לקחת טקסט מנוקד eh, ולהכניס אותו לכאן כי eh, זה יגיד לכם שיש בעיה ניסיתי יותר מפעם אחת ולא eh, לא. לא צלח הניסיון, אז אני כבר אומרת לכם שהעניין לא צלח וחבל על הזמן. אולי ביום מן הימים הוא ידע כבר לקרוא טקסט מנוקד. בכל מקרה, מה שקורה פה, הוא לוקח את הטקסט, את הטקסט שהכנסתי לו, ולפי הטקסט הזה הוא ייצור לי עשר שאלות, ואני בחרתי לעשות שאלון... Eh, ככה eh, רב ברירה, eh, החפטתי שאני עושה את זה לרמה של כיתה ג', ימל. אני eh, אוהבת eh, eh, שאני יכולה לשחק עם, ה, eh, eh, עם הרמות, eh, ואז לחצתי פשוט על ג'נריט. אני לא אלחץ עכשיו משום שזה eh, יגרום לכך שאני אבזבז עוד eh, eh, פוויז עד סוף החודש, אז אני לא אלחץ עכשיו, אני אשמור את הניסיון הזה לזמן, לנושא אחר, אני אמחק את זה אחר כך. הנה מה שיצא, ואני בכוונה לא המשכתי הלאה כדי שתראו את השפה, מה, מה פה קורה. ואלה השאלות שקיבלתי בהתאם לטקסט. היכן היה ב... וכמו שאמרתי לכם, הוא שם את הטקסט, הוא נותן לתלמידים את הטקסט שאני הכנסתי. הטקסט נמצא בצד, והשאלות נמצאות אה, בצד השני. היכן היה בית המקדש? והוא כותב את השאלה Select the Correct Answer באנגלית. אין לי אה, מושג למה, ואני לא רואה שום אפשרות אה, לתקן את זה. זאת אומרת, לכתוב את זה בעברית. אבל... אין לי בעיה עם זה, אני משאירה את זה כך. בחיפה, בנתניה, בירושלים, בתל אביב, הוא כבר נותן את התשובות. אז אני רק אעבור על זה. שימו לב, אני שוב ממש חוזרת ואומרת, זה שיש לי את כלי ה-AI זה מצוין, זה חוסך לי המון זמן, אבל אני תמיד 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 עוברת על התוצר הסופי. ו... אז זוכרים שאמרתי לכם שהוא נותן, uh, הכלי הזה נותן פידבק uh, for correct answer? אז יופי, אז הוא אומר לי, הצלחתי, זה נכון. Uh, ואם התשובה לא נכונה, אז הוא כותב, לא בדיוק, התגובה הנכונה הייתה בירושלים. <אז> אני אוהבת uh, לשנות את התגובה לתשובה. ראיתי את זה כבר כשעשיתי, uh, כשעשיתי את ה... Uh, וויז על פסח, ראיתי שהוא אומר התגובה הנכונה היא טה טה טה, אז אני משנה לתשובה. מהו מה הכותל המערבי? הנה, אתם רואים פה, העברית לא ממש מדויקת, ולכן אני אשנה את השאלה כאן, ופשוט אוותר על מה. ואשאר עם מהו הכותל המערבי, או אני, אם אני רוצה לפשט את השאלה, אני יכולה לשאול מה זה, שזה יהיה, שזה יהיה קצת יותר ברור ללומדים שלי, מה זה הכותל המערבי, ולפי הטקסט הם ידעו שזה חלק מהחומה העתיקה. ואני אוהבת את הפידבק שהוא כתב פה, אני אוהב את העבודה שלך, זו התשובה הנכונה. כמעט שם התשובה, שימו לב, אני משנה, התשובה הנכונה הייתה חלק מהחומה העתיקה. מתי נחודשה ירושלים מחדש לאחר מלחמת ששת הימים? אז מתי... אוחדה ירושלים מחדש, אנחנו מדברים פה על איחוד ירושלים, נכון? מתי אוחדה? אני אפילו הייתי מורידה, כי זה קצת מסבך את השאלה, אז מתי ירושלים אוחדה מחדש? וכאן... הייתי פשוט מפשטת את השאלה, תשכ"ח באייר. לא, התשובות פה ממש ממש לא נכונות. אני כמובן אקרא שוב את התשובות ועדכן אותן. הנה, בכ"ח באייר תשכ"ז, רק בימי מלחמת ששת הימים, בכ"ח באייר תשכ"ז. אז בכ"ח באייר, זה צריך להיות כאן, בכ"ח באייר תשכ"ז, אה, אני כמובן אתקן את הכל. ב... את זה, ב... אוקיי, כל הכבוד זה נכון. אה, אה, סליחה, התשובה היא ב... לא לשכוח את התיקון פה, בכ"ח באייר תשכ"ז. יופי. מה נמצא בירושלים? חניון ציבורי, הכנסת ובניין הממשלה, פארק מים, בית קפה, יפה מאוד. אה, פה משום מה אני לא רואה שהוא נתן פידבק. Uh, uh, מה הוא עשה בבית המקדש על ידי הרומאים? אוקיי, okay, אז uh, מה עשו הרומאים uh, בבית המקדש, נכון? או מה קרה לבית המקדש, או מה עשו הרומאים? מה עשו הרומאים? לבית המקדש. על ידי זו רמה מאוד מאוד גבוהה, אנחנו בכיתה ג', אז אנחנו לא נשתמש בסביל, נכון? מה עשו הרומאים לבית המקדש? אז מה עשו הרומאים לבית המקדש? הם שרפו אותו, הצלחתי, זה נכון. אולי הצלחתי, אז זה הצלחת או הצלחת. לא בדיוק, התשובה, שוב, אני אה, ממש עוברת דבר דבר ובודקת, התשובה הנכונה הייתה שרפו אותו. אה, יופי, אז אנחנו בשאלה 6, מהו יום ירושלים, יום שחרור ירושלים ואיחודה. אה, אולי, אה, אני חושבת שבטקסט, אולי פה עוד לא תיקנתי את זה, אבל בטקסט המקורי אני חושבת שהפרדתי. והאיחוד שלה, אבל בסדר, נשאיר את זה ככה, כל הכבוד זה נכון לא בדיוק, התשובה הנכונה הייתה יום שחרור ירושלים ואיחודה, מה נשאר מבית המקדש, חלק קטן מהחומה, נכון, סופגניה מגדל מים, ספר קדוש אולי הייתי משאירה, לא בספר קדושה, אולי זה קשה להם. מגדל מים. אפשר לשנות למשהו אחר אם לא נראה לכם שהם ידעו מה זה מגדל מים, אבל גם אם הם לא ידעו, זה בסדר. התשובה נמצאת ב... בטקסט. אז זו התשובה הנכונה. אחלה דברים. אני אוהבת שהוא משתמש גם בסלנג. אז לא בדיוק התשובה הנכונה, הייתה חלק קטן מהחומה. מאיזה עיר, שימו לב שהוא שומר לי את כל השינויים תוך כדי תנועה. מאיזה עיר נצאו היהודים לגלות למשך יצאו. אז אנחנו נתקן פה את העברית כמובן, יצאו. יצאו היהודים לגלות למשך אה, אלפיים שנה, אה, כמובן ירושלים. אה, אני אוהב את העבודה שלך או שלך, זו התשובה הנכונה. אה, כמעט שם התשובה הנכונה הייתה ירושלים. אה, מה נמצא בירושלים על פי הטקסט? הכנסת ובניין הממשלה. אה, יש לי הרגישה שקראתי את ה... שאלה הזאת כבר? אכן. מה נמצא בירושלים? אמ�, יש עוד דבר. אמ�, יש עוד דבר. מה נמצא בירושלים? על פי אד, הטקסט, יש עוד דבר. בירושלים נמצאת הכנסת ובניין הממשלה, וגם בית הנשיא נמצא בירושלים. אז הייתי מוסיפה כאן. Uh, במקום הכנסת ובניין הממשלה הייתי uh, uh, מציינת כאן את בית הנשיא, אוקיי? Okay. Uh, ולא שוכחת כאן uh, לתקן גם. התשובה הנכונה הייתה uh, בית הנשיא. בסדר? בית הנשיא. זהו איזו עיר הייתה בירת ישראל מימי דוד המלך, ירושלים, וזו זו השאלה העשירית. עכשיו, שימו לב, שאלון קליל, נחמד, שאלון שלדעתי ייתן להם איזושהי חוויה של הצלחה, חוויה של... וואי, הבנתי את הטקסט, אני הצלחתי אה, אה, לסו, ל, לעבור את המבחנון, אה, לא מבחנון, אני אפילו לא אקרא איזה אה, מבחנון, איזושהי הערכה מהצוות, או אה, שאלון שיעורי בית, מה שתחליטו לעשות מזה, אה, אני חושבת שכדי אה, ככה אם אתן צריכות משהו מהיר, זריז, כליל לשיעור או לבדוק סתם ידע, זה אחלה כלי. ועכשיו תחליטו מה אתן רוצות לעשות עם זה. לעשות את זה בכיתה על, על הלוח החכם שלכן. אז רק תעתיקו את הקישור מכאן ותשמרו אותו על... על הגוגל שלכם, על גוגל, גוגל דוקס, אני אשמור את זה פה, או פשוט תייצאו את זה לגוגל פורם, ואתם תכף תראו איך זה נראה בגוגל פורם, הנה אני אפתח אותו בגוגל פורם, וגם עכשיו אני יכולה, הנה. אנא קראו את הטקסט, ולאחר מכן ענו, על שאל... מכן ענו על שאלות, אני יכולה לעבוד על ל... ל... לערוך את הגוגל פורם, ופה אני יכולה להוסיף את הטקסט המנוקד. <אז> כמו שתראו פה, הנה הטקסט המנוקד שלי. <אז> אני יכולה <אז> להפוך אותו <אז> מימין לשמאל, <אז> <אז> right to left, רגע, טריקי <אז> <tricky אז> פה. בואו ניקח אותו ונעתיק אותו לכאן. הנה, ופה אני יכולה, אנא קראו את הטקסט, ואני יכולה גם את השאלות להפוך אותן למנוקדות. מי שלא מכירה את הנקדן, הוא לא מכיר את הנקדן המהיר. אני יכולה להעתיק את השאלה. אנא... קראו את השאלות, את הטקסט, סליחה, וענו על השאלות. אני רק אבדוק שקראו את הטקסט וענו על השאלות. אני אעתיק את זה לכאן. ויופי. הנה הטקסט, אני יכולה להוסיף כמובן תמונות אם אני רוצה, אה, לייפות את ה הגוגל אה, פורם הזה, ובסופו של דבר אה, אני יכולה להוסיף כמובן אה, אה, תמונה פה, אני יכולה להוסיף אה, תמונה, אני יכולה לחפש אה, תמונה בגוגל, אה... בראוז, נעשה... אה, אוקיי, אני, אני רוצה לחפש אולי ב... סליחה, לא, ב, לא במחשב שלי. אם יש לי, אני יכולה, eh, אני יכולה לחפש eh, במחשב שלי תמונה של ירושלים, אם לא, אז אני יכולה בגוגל eh, לחפש, eh, וכמובן eh, לערוך את ה... Eh, את הטופס כראות uh, עיניי. Uh, וזהו, זה היה קונקר uh, נקודה AI. אני uh, חוזרת אליכם, וזאת הייתה הדרכה שלי, ואני אשמח uh, uh, להכיר לכם כלים נוספים וחדשים. וזהו, נתראה בהדרכה הבאה להתראות. אל תשכחו, eh, כדי לקבל התראות eh, נוספות על הדרכות חדשות שלי, על סרטונים חדשים שאני מעלה, eh, תלחצו על הפעמון, eh, קודם כל תרשמו של, לערוץ שלי, של היוטיוב. Eh, תלחצו על הפעמון, ככה תקבלו התראות ישר שאני מעלה את הסרטון ולא uh, תפספסו את זה אולי בפייסבוק או בקבוצת הוואטסאפ שלי. וזהו, תודה, ולהתראות בהדרכה הבאה. היי חברים וחברות, זאת שוב אורלי מ-972 Education, והיום אני רוצה להראות לכם כלי AI נחמד מאוד. Uh, ממש משהו קליל ונחמד שאפשר, שעוזר לנו לייצר שאלונים קצרצרים עד עשר שאלות משהו כזה השם שלו זה קונקר אני כבר משתפת מסך ואסתיר את עצמי כך שלא אפריע ל... הדרכה, אז הנה זה הכלי, רק רגע, הכלי נקרא conquer.ai כמו שאתם רואים כאן, אתם, הכלי הזה הוא כלי חינמי, אפשר להיכנס אליו, אפשר להירשם עם החשבון שלכם הוא יוצר שאלונים, כמו שאמרתי, שאלוני רב ברירה. אני כבר הכנתי כאן שאלון, שאלונים, כמה שאלונים, הכנתי שאלון לפסח והכנתי איזשהו שאלון ל... ליום ירושלים, אבל אני אראה לכם, בואו נלך קודם כל לשאלון של פסח. אז למשל כאן אפשר ליצור את השאלונים בעברית כמובן. לחצתי, כתבתי את הנושא, אתם תראו שיש כאן שלושה שלבים, אתם מכניסות או מכניסים את הנושא, ואז אתם מעצבים את השאלון כרצונכם, ובשלב השלישי אתם פשוט לוחצים על generate, צור את השאלון, והוא ייצור את השאלון לפי איך שיצבתם, עשיתם את השאלון כרצונכם. אז בואו נלך ונראה. זה השאלון, אני תכף אעשה את זה שלב שלב איתכם ביחד. אבל להגיד לכם את האמת, השאלון, ה-AI הזה בעברית הוא לא מאה אחוז, זה תמיד תמיד כמו כל כלי AI שאני משתמשת בו בעברית, אני תמיד תמיד עוברת ובודקת אחרי ה... התוצר, מה שיצא, אני תמיד מסתכלת, בודקת האם העברית היא תקנית, האם העברית היא נכונה, האם התוצאות, התשובות נכונות וכולי, ורק אחר כך אני משתפת את זה עם התלמידים שלי, עם הלומדים שלי, אז אני ביקשתי שהוא ייצור לי שאלון על פסח. הילדים, התלמידים יחזרו אחרי חופשת הפסח ואני יכולה לעשות איזושהי הערכה מעצבת או הערכה מסכמת לגבי הנושא. אז לא עשיתי שום דבר, באמת, לא הכנסתי לו אפילו שום טקסט או שום דבר, ביקשתי, רק רק כתבתי לו את הנושא, פס אובר, לחצתי נקסט, כתבתי איזו... איתה, אני לא אלחץ שוב משום שזה לוקח לי את ה... קרדיטים שיש לי, אתם תראו שהוא חינמי, אבל יש עד אה, עשרה שאלונים בכל חודש. נדמה לי שזה מתחדש, אה, אז אה, אה, זה מה שזה יצר. מהו המקום ההיסטורי שבו התרחש אה, הפסח, אז אני, אה, וזה גם נותן את התשובות כבר. ומה שטוב בשאלונים אה, האלה זה שהוא גם נותן פידבק. אה, לתלמיד. אם התלמיד ענה התשובה לא נכונה, אז הוא נותן פידבקס. אוי, לא בדיוק, אופס, לא בדיוק. התשובה הנכונה היא כך וכך. איזה שם נוסף יש לחג, לחג הפסח, חג, הפ... חג המצות. אתם תראו שיש כאן את חג הפסחא, אז הוא קצת ככה מערבב פה ב... את החג הנוצרי גם. Uh, וכאן uh, השאלה היא באנגלית, אבל התשובות כאן הן uh, בעברית, אז uh, צריך uh, להתאים את השאלה, uh, את התשובות. מהי הסיבה לאכילת מצות? אז כאן יש uh, Select the two correct answers uh, וגם פה. את, 하, את השאלון הזה, מה, ש, uh, מה שטוב פה, אפשר לשתף עם התלמידים, או אפשר להעביר את זה, תראו, אפשר להעביר את זה ישר לגוגל פורמס, שזה מה שעשיתי, העברתי את זה לגוגל פורמס, או שאפשר לשתף אותם בקישור, אפשר לשתף את השאלון הזה כקישור. או כברקוד, אפשר לשתף אותם את הקישור הזה, ואז הם יענו אה, על טופס אה, כזה, הטופס אה, המקורי, ואפשר לש, אה, לשלוח להם ברקוד והם אה, יענו על הטופס, אה, יסרקו את השאלון ויענו. יסרקו את הברקוד ויענו על השאלון. אני אה, בחרתי, אה, אה, ואפשר גם אה, אה, להדפיס, פשוט אה, ללחוץ על זה. ללחוץ על print question sheet וזה אה, ייתן לי את התוצר כ-PDF ואני אוכל אה, פשוט כבר אה, הנה ככה זה ייראה אני אוכל להדפיס את זה ללומדים שלי אה, אבל אני היום בימינו לא רואה צורך אלא אם כן אה, אתם תחליטו שזה חשוב לכם שהם יענו על דף. Uh, היום בימינו של uh, ימי המחשבים uh, והאייפדים, אני חושבת שהגוגל פורם uh, הוא uh, נהדר. אני אראה לכם עוד uh, משהו שעשיתי uh, על יום ירושלים. ביומי, uh, בנושא הזה, מה שעשיתי זה... Uh, הלכתי לאתר עצמו ונכנסתי ל... עם החשבון שלי, הכנסתי יום ירושלים, לחצתי נקסט ואתם תראו כאן שיש לכם כאן אפשרויות או לעשות שאלות רב ברירה, אפשר לערבב את השאלות, read and respond, לקרוא ולענות ו/או fill in the blank. יש כאן אפשרויות של בין חמש שאלות לעד עשר שאלות. אם אתן רוצות לשדרג ולשלם על המוצר הזה, אז אפשר לשדרג ולקבל יותר מעשר שאלות, עד עשרים שאלות. אני eh, כרגע לא רואה eh, שום צורך eh, לש, לשלם על הכלי הזה עד שאני לא אראה שהוא ממש ממש מוצלח. העברית שלו eh, לא מאה אחוז כאמור. יש, eh, צריך לאבד את, ה, את התוצרים. החלטתי שאני רוצה eh, אני אפשר להגיד לו לאיזה כיתה אני הולכת, עם איזו כיתה אני הולכת לעבוד ועם איזו שפה. אז כמו שאתם רואים, יש כאן המון המון שפות, אני כמובן בחרתי בעברית, וכאן אני יכולה להכניס לו איזשהו טקסט שעליו אני רוצה שהוא ישאל את השאלות. אם אתן זוכרות, באחד ממפגשי שפה לספה, דיברנו על הכלי AI שנקרא דיפיט. גם אליו יכולנו להכניס איזשהו טקסט, והוא גם כן יצר לנו שאלות. דיפיט היה קצת יותר משוכלל מהבחינה הזאת, וגם magic school. גם הוא קצת יותר משוכלל, אבל אם אתם רוצות ככה משהו מהיר, קליל, בשלוף, אז אני... <ע> <ע> הכלי הזה הוא ממש, ממש נחמד. אז בואו תראו מה עשיתי. נכנסתי לגוגל דרייב שלי וניסיתי, רציתי לחפש, נכנסתי לתיק שלי של יום ירושלים, ורציתי לבחור לי איזשהו טקסט מידע ככה מכין לקראת יום ירושלים, וראיתי שיש לי כאן מידע על יום ירושלים לכיתות ג' ד', שנראה לי שהוא יהיה נחמד גם לתלמידים קצת יותר בוגרים שלי. אני מזכירה לכם שהלומדים שלי הם לומדי שפה שנייה, ומה שעשיתי, העתקתי את הטקסט הזה, עשיתי לו קצת אדפטציות, שיניתי כמה מילים פה ושם, כי יש כאן כינוי, קניין חבור, שנראה לי שהיה קצת קשה מדי בשבילם. פשוט העתקתי את הטקסט, as is, והלכתי למקום שבו, אה, הנה כאן, והדבקתי את הטקסט, איבדתי אותו. מה שכן ניסיתי לעשות, ואני כבר אומרת לכם מראש, שניסיתי לנקד את הטקסט. הוא לא הצליח לקרוא את הטקסט המנוקד, והייתה בעיה עם לג'נרט שאלות לטקסט מנוקד. אז אני כבר אומרת לכן ולכם, אל, תבז... אל תבזבזו את הזמן לקחת טקסט מנוקד ולהכניס אותו לכאן, כי זה יגיד לכם שיש בעיה. ניסיתי יותר מפעם אחת ולא לא, לא, לא צלח הניסיון. אז אני כבר אומרת לכם שהעניין לא צלח וחבל על הזמן. אולי ביום מן הימים הוא ידע כבר לקרוא טקסט מנוקד. בכל מקרה, מה שקורה פה, הוא לוקח את הטקסט, את הטקסט שהכנסתי לו, ולפי הטקסט הזה הוא ייצור לי עשר שאלות, ואני בחרתי לעשות שאלון ככה רב ברירה. החלטתי שאני עושה את זה לרמה של כיתה ג', אני אוהבת שאני יכולה לשחק עם הרמות. ואז לחצתי פשוט על ג'נריט. אני לא אלחץ עכשיו משום שזה יגרום לכך שאני אבזבז עוד... קוויז עד סוף החודש, אז אני לא אלחץ עכשיו, אני אשמור את הניסיון הזה לזמן, לנושא אחר, אני אמחק את זה אחר כך. הנה מה שיצא, ואני בכוונה לא המשכתי הלאה כדי שתראו אה, את השפה, מה, אה, מה פה קורה. אה, ואלה השאלות שקיבלתי בתאם לטקסט. היה ב... וכמו שאמרתי לכם, הוא שם את הטקסט, הוא נותן לתלמידים את הטקסט שאני הכנסתי. הטקסט נמצא בצד, והשאלות נמצאות אה, בצד השני. היכן היה בית המקדש, והוא כותב את השאלה Select the Correct Answer באנגלית. אין לי אה, מושג למה, ואני לא רואה שום אפשרות אה, לתקן את זה, זאת אומרת, לכתוב את זה בעברית. אבל אין לי בעיה עם זה, אני משאירה את זה כך. בחיפה, בנתניה, בירושלים, בתל אביב, הוא כבר נותן את התשובות. אז אני רק אעבור על זה. שימו לב, אני שוב ממש חוזרת ואומרת, זה שיש לי את כלי ה-AI זה מצוין, זה חוסך לי המון זמן, אבל אני תמיד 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 עוברת על התוצר הסופי. ו... אז זוכרים שאמרתי לכם שהוא נותן, הכלי הזה נותן פידבק for correct answer? אז יופי, אז הוא אומר לי, הצלחתי, זה נכון. ואם התשובה לא נכונה, אז הוא כותב, לא בדיוק, התגובה הנכונה הייתה בירושלים. אני אוהבת לשנות את התגובה לתשובה. ראיתי את זה כבר כשעשיתי את ה... וויז על פסח, ראיתי שהוא אומר התגובה הנכונה היא טה טה טה, אז אני משנה לתשובה. מהו מה הכותל המערבי? הנה, אתם רואים פה, העברית לא ממש מדויקת, ולכן אני אשנה את השאלה כאן, ופשוט אוותר על מה. ואשאר עם מהו הכותל המערבי, או אני, אם אני רוצה לפשט את השאלה, אני יכולה לשאול מה זה, שזה יהיה, שזה יהיה קצת יותר ברור ללומדים שלי, מה זה הכותל המערבי, ולפי הטקסט הם ידעו שזה חלק מהחומה העתיקה. ואני אוהבת את הפידבק שהוא כתב פה, אני אוהב את העבודה שלך, זו התשובה הנכונה. כמעט שם התשובה, שימו לב, אני משנה, התשובה הנכונה הייתה חלק מהחומה העתיקה. מתי נחודשה ירושלים מחדש לאחר מלחמת ששת הימים? אז מתי... אוחדה ירושלים מחדש, אנחנו מדברים פה על איחוד ירושלים, נכון? מתי אוחדה? <אח> אני אפילו הייתי מורידה, כי זה קצת מסבך את השאלה, אז מתי ירושלים אוחדה מחדש? וכאן... הייתי פשוט מפשטת את השאלה, תשכ"ח באייר, לא, התשובות פה ממש ממש לא נכונות. אני כמובן אקרא שוב את התשובות ועדכן אותן. הנה, בכ"ח באייר תשכ"ז, רק בימי מלחמת ששת הימים, בכ"ח באייר תשכ"ז. אז בכ"ח באייר, זה צריך להיות כאן, בכ"ח באייר תשכ"ז, אה, אני כמובן אתקן את הכל. ב... את זה, ב אוקיי, כל הכבוד זה נכון. אה, אה, סליחה, התשובה היא ב... לא לשכוח את התיקון פה, בכ"ח באייר תשכ"ז. יופי. מה נמצא בירושלים? חניון ציבורי, הכנסת ובניין הממשלה, פארק מים, בית קפה, יפה מאוד. אה, פה משום מה אני לא רואה שהוא נתן פידבק. Uh, uh, מה הוא עשה בבית המקדש על ידי הרומאים? אוקיי, okay, אז uh, מה עשו הרומאים uh, בבית המקדש, נכון? או מה קרה לבית המקדש, או מה עשו הרומאים? מה עשו הרומאים? לבית המקדש. על ידי זו רמה מאוד מאוד גבוהה, אנחנו בכיתה ג', אז אנחנו לא נשתמש בסביל, נכון? מה עשו הרומאים לבית המקדש? אז מה עשו הרומאים לבית המקדש? הם שרפו אותו, הצלחתי, זה נכון. אולי הצלחתי, אז זה הצלחת או הצלחת. לא בדיוק, התשובה, שוב, אני אה, ממש עוברת דבר דבר ובודקת, התשובה הנכונה הייתה שרפו אותו. אה, יופי, אז אנחנו בשאלה 6, מהו יום ירושלים, יום שחרור ירושלים ואיחודה. אה, אולי, אה, אני חושבת שבטקסט, אולי פה עוד לא תיקנתי את זה, אבל בטקסט המקורי אני חושבת שהפרדתי. והאיחוד שלה, אבל בסדר, נשאיר את זה ככה, כל הכבוד זה נכון לא בדיוק, התשובה הנכונה הייתה יום שחרור ירושלים ואיחודה. מה נשאר מבית המקדש? חלק קטן מהחומה, נכון? סופגניה מגדל מים, ספר קדוש אולי הייתי משאירה. לא בספר קדושה, אולי זה קשה להם. מגדל מים. אפשר לשנות למשהו אחר אם לא נראה לכם שהם ידעו מה זה מגדל מים, אבל גם אם הם לא ידעו, זה בסדר. התשובה נמצאת בטקסט. אז זו התשובה הנכונה. אחלה דברים. אני אוהבת שהוא משתמש גם בסלנג. אז לא בדיוק התשובה הנכונה, הייתה חלק קטן מהחומה. מאיזה עיר, שימו לב שהוא שומר לי את כל השינויים תוך כדי תנועה. מאיזה עיר אה, נצאו היהודים לגלות למשך יצאו. אז אנחנו נתקן פה את העברית כמובן, יצאו. יצאו היהודים לגלות למשך אה, אלפיים שנה, אה, כמובן ירושלים. אה, אני אוהב את העבודה שלך או שלך, זו התשובה הנכונה. אה, כמעט שם התשובה הנכונה הייתה ירושלים. אה, מה נמצא בירושלים על פי הטקסט? הכנסת ובניין הממשלה. אה, יש לי הרגישה שקראתי את שאלה הזאת כבר? אכן. מה נמצא בירושלים? אמ�, יש עוד דבר. אמ�, יש עוד דבר. מה נמצא בירושלים? על פי אד, הטקסט, יש עוד דבר. בירושלים נמצאת הכנסת ובניין הממשלה, וגם בית הנשיא נמצא בירושלים. אז הייתי מוסיפה כאן. Uh, במקום הכנסת ובניין הממשלה הייתי uh, uh, מציינת כאן את בית הנשיא, אוקיי? Okay. Uh, ולא שוכחת כאן uh, לתקן גם. התשובה הנכונה הייתה uh, בית הנשיא. בסדר? בית הנשיא. זהו איזו עיר הייתה בירת ישראל מימי דוד המלך, ירושלים, וזו זו השאלה העשירית. עכשיו, שימו לב, שאלון קליל, נחמד, שאלון שלדעתי ייתן להם איזושהי חוויה של הצלחה, חוויה של... וואי, הבנתי את הטקסט, אני הצלחתי אה, אה, לסו, ל, לעבור את המבחנון, אה, לא מבחנון, אני אפילו לא אקרא איזה אה, מבחנון, איזושהי הערכה מהצוות, או אה, שאלון שיעורי בית, מה שתחליטו לעשות מזה, אה, אני חושבת שכדי אה, ככה אם אתן צריכות משהו מהיר, זריז, כליל לשיעור או לבדוק סתם ידע, זה אחלה כלי. ועכשיו תחליטו מה אתן רוצות לעשות עם זה. לעשות את זה בכיתה על, על הלוח החכם שלכן. אז רק תעתיקו את הקישור מכאן ותשמרו אותו על... על הגוגל שלכם, על גוגל, גוגל דוקס, אני אשמור את זה פה, או פשוט תייצאו את זה לגוגל פורם, ואתם תכף תראו איך זה נראה בגוגל פורם, הנה אני אפתח אותו בגוגל פורם, וגם עכשיו אני יכולה, הנה. אנא קראו את הטקסט, ולאחר מכן ענו על, שאל... על שאלות, אני יכולה לעבוד על ל... ל... לערוך את הגוגל פורם, ופה אני יכולה להוסיף את הטקסט המנוקד. <אז> כמו שתראו פה, הנה הטקסט המנוקד שלי. אני יכולה, אני יכולה להפוך אותו מימין לשמאל, right to left, רגע, טריקי פה. בואו ניקח אותו ונעתיק אותו לכאן. הנה, ופה אני יכולה, אנא קראו את הטקסט, ואני יכולה גם את השאלות להפוך אותן למנוקדות. מי שלא מכירה את הנקדן, הוא לא מכיר את הנקדן המהיר. אני יכולה להעתיק את השאלה. אנא... קראו את השאלות, את הטקסט, סליחה, וענו על השאלות. אני רק אבדוק שקראו את הטקסט וענו על השאלות. אני אעתיק את זה לכאן. ויופי. הנה הטקסט, אני יכולה להוסיף כמובן תמונות אם אני רוצה, אה, לייפות את הגוגל פורם אה, הזה, ובסופו של דבר אה, אני יכולה להוסיף כמובן אה, אה, תמונה פה, אני יכולה להוסיף אה, תמונה, אני יכולה לחפש אה, תמונה בגוגל, בראוז browse, נעשה... אה, אוקיי, אני, אני רוצה לחפש אולי ב... סליחה, לא, ב, לא במחשב שלי. אם יש לי, אני יכולה, אני יכולה לחפש במחשב שלי תמונה של ירושלים, אם לא, אז אני יכולה בגוגל לחפש, וכמובן לערוך את ה... את הטופס כראות עיניי. וזהו, זה היה קונקר נקודה AI אני חוזרת אליכם, וזאת הייתה הדרכה שלי, ואני אשמח להכיר לכם כלים נוספים וחדשים. וזהו, נתראה בהדרכה הבאה להתראות.